Αφρικά, να είναι τα χαμηλά. זאת המלחמה הראשונה שלי. אני חשבתי שאני צריך לספר את הסיפור של הפחד. וזו הייתה המלחמה למעשה. מה, אם אזרחים? אתה צריך להרוג, לא צריך להרוג. אז לא חשבתי, אתה אומר, להרוג, כל מי שרואים הורגים. המבצע שהוטל עלינו לבצע זה פינוי התושבים. אתה לוקח את הערבי הזה והופך אותו לפליט, פשוט מגרש אותו משם. יש לי הרגשה שהמלחמה הזו... שמחה אותם, שיבוך כזה, שלנו קשה מאוד, בסדר.